מענק על תוכנית לימודים העוסקת בתולדות יהודי צרפת וצפון אפריקה בשואה ניתן השנה לארבעה בתי ספר שבהם ניתן דגש מיוחד לנושא. בתי הספר שלקחו חלק בתוכנית הם תיכון עירוני אליאנס בחיפה, בית הספר ישראלי-צרפתי במקווה ישראל, תיכון דארקה עירוני מקיף ה' באשקלון ותיכון מקיף ה' באשדוד. בכל אחד מבתי הספר התקיימה למידה משמעותית שעסקה בהיבטים שונים של שואת יהודי צרפת וצפון אפריקה ובכולם התקיימו אירועי שיא שבהם הוצגו העבודות בפני תלמידי ומורי בית הספר, הוריהם וקהל מוזמן נוסף.